Ad hozach ticha mansa pitz Christia. Av gad hozach ticha mansa pitz Christia. אני רוצה להגיד תודה לרוחות, האחוות האותיות העבריות. כן, השלום לנו, לכל המאזינים והמאזינות. כאן נמצא עודד מנצורה, אני היום משדר בתוכנית של אליהו. אני שמח להיות כאן היום בהזדמנות לא פשוטה, בזמנים לא פשוטים ולא כל ספק. ויחד עם זה, זה גם הזדמנות מאוד טובה לחדד את החושים שלנו ובאמת לקרוא את מפת הדרכים בצורה שהיא מבקשת לדייק את עצמה יותר. כמו ששמנו לב, כללי המשחק השתנו, או יותר נכון משתנים, והם כל הזמן משתנים. אם פעם היינו משנים את כללי המשחק פעם באולי שנה או פעם בכמה חודשים, היום זה משתנה אפילו על בסיס יומי, שמחייב אותנו להיות כל הזמן חושים מחודדים, ויחד עם זה נינוחים, לא להיות בהיסטריה או בפניקה, אבל יחד עם זה גם ערים ומפוקחים, שאני אוהב יותר להשתמש במילה של התפכחות. והתפכחות ממה? המילה התפכחות מעלה הרבה תהיות. מה זה התפכחות? ממה להתפכח? אז כל אחד בדרכו שלו יבין את המקום של ההתפכחות בחיים שלו. אבל ברמה הפלנטרית הגלובלית זה ההתפכחות מהתעתוע, ההתפכחות מהשקר, ההתפכחות מהסיפור, הסיפור הזה שמלווה אותנו, אם זה ברמה אישית, אם זה ברמה הפלנטרית, סיפור שכבר קלו כל הקיצים וסיפור שכבר לא משרת אותנו יותר, ולקחת אחריות ופשוט לראות את עצמנו יוצאים מהסיפור הזה. סיפור, כן, הכל מתחיל בסיפור והכל חוזר לסיפור. סיפור תמיד היה שם, סיפור תמיד יהיה שם, עד המקום הזה שכבר לא נשאל בכלל שאלה באיזה סיפור אני נמצאת שם. המקבילה לסיפור על בסיס הצופן התנכי זו המילה מקום. בהרבה מקומות בתנך מופיעה המילה מקום, והמילה מקום מחליפה את הסיפור. בני ישראל הלכו במדבר 40 שנה, הם עברו ממקום למקום, ממקום למקום. משמעות שזה חז חלק לעבור מסיפור לסיפור, לא לתת לסיפור אחד באשר הוא אחיזה במציאות שלי יותר ממה שנחוץ, ולדעת לצאת משם ולדעת להיות במקום מפוקח יותר, במקום שמוכן להמציא את עצמו מחדש יום יום, מקום שמוכן להתחדש מול הנסיבות המשתנות יום יום. ומה לא. הצו הזה כבר מופיע לנו למי שמכיר את ספר יצירה במשנה הראשונה של ספר יצירה, ששם נאמר שהבורא הראשון של הבריאה ברא את עולמו ב-32 נתיבות פליאות חוכמה. זה ככה זה מתחיל, זה מסתיים במשפט בספר בספר וסיפור. כלומר, סמך פרש, סמך פרש, סמך פרש. אנחנו גם נקראים, אנחנו נקראים עם הספר. עם הספר זה אומר שיש לנו אחריות מאוד חזקה על הסיפור. הסיפור הזה, כפי שמופיע בספר יצירה, המהות של הסמך פרש מדבר על המהות של הספר, זה המספרים, ספר זה האותיות, והסיפור זה ההחלאה או האלכימיה. שבין המספרים לבין האותיות. אוקיי, זו שפה. שפה, היום אני יודע לקרוא לה שפת האותיות, או במילים אחרות שפת ה-DNA. זו השפה היום שמבקשת להביא את עצמה קדימה יותר מכל דבר אחר. זו שפה שהיא מדברת ומחדדת לנו את הדברים הרבה מעבר למילים. המילים די מטושטשות או עמומות. המילים לא מספיק חדות ומחודדות כדי להבין את החידודים הפנימיים. חשוב לגשת לאבני הבניין של כל מילה, ואבן הבניין של כל מילה מורכבת מהאותיות.
בסימן זה, אנחנו עומדים היום מול המבצע הצבאי שצהל החליט לקרוא לו, נקרא עמוד ענן. וגם שם מי שמכיר את מקרוב יותר את את נשמת האותיות יודע להסתכל על הדברים ממקום עמוק יותר ולא ממקום חיצוני. אז כמו ששמנו לב, בתבנית של עמוד ענן יש שם עין מול עין, עמוד מתחיל בעין וענן מתחיל בעין. יש כאן דגש מאוד מאוד חשוב על האות עין. במבצע הקודם את העופרת יצוקה, זה היה עין מול יוד. אוקיי, עופרת מתחיל בעין, יצוקה מתחיל ביוד. יש כאן מלחמה של עין ביוד. ועכשיו זה מלחמה של עין בעין. מי שליווה את ההרצאות שלנו במשך, או מי ששמע אותי מספיק, יודע שאם הייתי היום צריך לתאר את מלחמת העולם השלישית שאנחנו בעיצומה, כהיבט של שתי אותיות, הייתי מזהה את זה כהיבט של האות עין ושל האות יוד. ברמה הכי ארצית זה המלחמה של הערבי מול היהודי. עין זה ערבי, יוד זה יהודי. שאלה מושגים, אלה מטאפורות, הרבה מעבר למה שאנחנו יודעים ומכירים ביום יום. יש לזה שורשים שנמצאים בתחילת הזמנים או נמצאים ברקיעים הכי הכי גבוהים. קצרה יריעה מלהרחיב את זה, אבל יש שם סודות מאוד מאוד גדולים. וכאן במקרה שלנו, עמוד ענן מדבר על עין מול עין. במקרה הזה אני רואה את זה כעברית מול הערבית. או במהיבט אחר זה עין תחת עין. יש כאן סיפור מאוד מורכב שהוא בעצם מבקש להגיע לאיזושהי תכלית, איזושהי סיומת, ולהפסיק לטשטש אותנו, לסמם אותנו. אנחנו יותר מכל, אם לא שמנו לב, אנחנו נמצאים תחת ענן של סמים שמסממים אותנו יום יום, ובעצם מנסים לקבע לנו את המציאות כתרחיש של אירועים מאוד מאוד מסוימים, מאוד מוגבלים, מאוד מצומצמים, ובעצם משתעבד לאיזשהו התנהלות מאוד מסוימת. ולכן עמוד ענן מבחינתי בא בעצם מבקש מאיתנו לעמוד על שלנו מול הענן. הענן מייצג את האחר, מייצג את הכוחות האחרים, מייצג את את הסמים שמסממים אותנו להיות הרבה פחות ממה שאנחנו ומי שאנחנו. גם דרך הסיפור התנכי לכל אורכו, בעיקר בספר בחמש חומשי תורה, האלוהים למיניהם שמופיעים בתנך תמיד מופיעים דרך העננים. בספר שמות נאמר שהמיניני בא בעב הענן, ועוד חיינה וחיינה. המושג ענן, עין ונון, מופיע בצורה מאוד אובססיבית, אפילו הייתי אומר. עין ונון, שתי אותיות קרמטיות. עין עוד קרמטית שמייצגת מערכות יחסים, תיקון מאוד חזק על מערכות יחסים. הנון מייצגת תיקון מאוד חזק על מיניות ועל נהנתנות ועל שימוש בכוח, ניצול כוח לרעה, בעיקר את הכוח של המיניות, וכמובן מייצג תלות בחופש שתלוי בגורמים חיצוניים כמו בכסף או כמו בכוחות כאלה או אחרים, שמבחינתי זה איזושהי תוכנה מאוד חזקה שיורדת כדי להביא אותנו למצב של תלות, לשמור אותנו, מה שנקרא החלשים, לשמור אותנו בורים, מנוכרים ותלותיים לכל אורך הדרך. זה הדרך הטובה ביותר, מה שנקרא, לשלוט עלינו על בסיס התוכנה הפרד ומשול. ולכן הסם הזה שמתמצת את עצמו פה דרך האות עין ונון כפולה, הוא
מאוד מגמתי ומאוד שנקרא ש כוח ששרת את את כוחות השליטה נגדנו במשך עידן ועידנים. ואני חושב שאנחנו בדרכנו שלנו מוכנים לשים לה, מוכנים לשים לזה סוף, מוכנים להבין שכמו ששיתפנו עם זה פעולה והסכמנו להיות שם, כי אני כן לוקח אחריות על זה שאני כן שיתפתי פעולה להיות שם, אני גם יודע לשאול את השאלה עד מתי, והתשובה היא עד עכשיו. מכאן והלאה אנחנו מוכנים לצאת לדרך ממקום מפוקח יותר, ממקום שהוא כבר לא מוכן לצרוך יותר את הסמים האלה ש דאגו לטשטש לנו את את הידיעה של מי אני ואת המקום הזה שמוכן לקחת אחריות לעמוד בזכות עצמו. לעמוד בזכות עצמו, זה המהות של העמוד. אנחנו מוכנים לעמוד בזכות עצמנו ולא להיות תלויים בנתונים לגחמה של כוח חיצוני שמתאמר בנו כרצונו. זהו, התקופה הזו נגמרה, היינו שם מספיק זמן, וזה כבר לא משרת אותנו יותר. אתמול, אני כאן משנה נושא, אבל אתמול היה לי ויז'ן, אפשר לקרוא לזה חלום, אפשר לקרוא לזה ויז'ן, אפשר לקרוא לזה מציאות מקבילה, שבו ראיתי את עצמי עומד מול ירח מלא, ואני מביט בירח מתוך ידיעה שלירח יש מה לספר לי, כמו מאופנת, מסתכל על הירח, ואז לפתע מאחורי הירח מתגלה כוכב נוסף בצבע כחול, שהוא כגודל הירח המלא, ושמשדר אנרגיה אחרת לגמרי, משדר אנרגיה של פליאה, אנרגיה של אחווה, אנרגיה של קרבה, כפי שהירח משדר אנרגיה קרירה ואנרגיה קצת מנוכרת, ותכף אני אסביר לכם גם למה זה ככה. אז הכוכב שצץ לו מאחורי הירח והתגלם מול עיניי בצורה מדהימה ובשידר צבעים כחולים ושידר משהו הרבה יותר אופטימי, שידר משהו מאוד מאוד מיוחד, והוא נמוג לו, פשוט הופיע לכמה שניות אולי ואיכשהו נמוג ונעלם, ואז התמונה מתחלפת. אני רואה את עצמי עומד גם מביט לשמיים, ולפתע אני מביט ואני רואה שהשמיים התכסו בשחור. אני מנסה להבין מה קורה שם, ואז אני בעצם רואה שנמצאת שם כלי חלל באורך של כמה קילומטרים, ממתכת, כלי ממתכת שמשייט מעל כדור הארץ, ולרגע חשבתי שהוא עומד להתנגש בכדור הארץ, אבל הבנתי גם שיחד עם זה שיש מצב שהוא יאפשר לנו, מבקש ליצור תקשורת מסוימת עם כדור הארץ. וזה די מסתדר לי עם ההכרה, עם הידיעה ועם האמונה שאנחנו נמצאים לפני לידה מאוד מהותית ומשמעותית בהתפתחות של כל אחד ברמה האישית, אבל בעיקר ברמה הפלנטרית, שבו בעצם אנחנו סוף סוף נתפקח להבין שאנחנו לא לבד במרחב היקום הזה, שיש לנו אחים ואחיות שנמצאים על כוכבים אחרים, הם מתקדמים יותר, הם תבונים יותר, מפוקחים יותר, שמבקשים היום ליצור איתנו קשר ולחבר אותנו לתדרים גבוהים יותר, לפחות לעזור לנו להתחבר לתדרים גבוהים יותר. המקום הזה שראיתי את הרכב חלל הזה הוא בעצם היבט ישיר של תקשורת שמבקשת לגשר את עצמה מיקומים אחרים אל היקום הזה. במילים אחרות, להוציא אותנו מהגטו שהיינו בו. יש מי שדאג, מה שנקרא, לבודד אותנו, ובעצם
לשקר לנו לחשוב שאנחנו לבד כאן ביקום. זה עדיין מדהים אותי שאני מדבר עם אנשים שיש עדיין דעה כזו שאנחנו לבד ביקום הזה. אנשים עדיין אוחזים במקום הזה. זה אלה אותם אנשים שבזמנו חשבו שכדור הארץ הוא שטוח. מאותו סוג של מחשבה, אותה סוג של הכרה שמקבלת את הדברים כלשונם כמו שהם, ולא מוכנה בכוחות עצמה לחקור ולראות שהדברים הרבה מעבר למה שמגישים לנו. כפי שנאמר, אל תסתכל בקנקן אלא מה שבתוכו. כי אם יש משהו אחד שאני מוכן לשים את ידי עליו עם כל ליבי, זה שכל מה שלימדו אותנו וסיפרו לנו עד היום הוא שקר אחד גדול, או במילים אחרות, הוא בטוח לא כפי שהוא נראה לנו, או כפי שסיפרו לנו, או כפי שתיארו לנו אותו. זה כל כך, כל כך הרבה מעבר למה שמנחיח את עצמו. ומצד שני, זה מאוד מרגש לדעת שיש שם כל כך הרבה יותר, שרק מדגיש וממחיש יותר את הרגע הניסי הזה, הרגע שבו אנחנו כפות רגלינו דורכות על האדמה, ובעצם נשואות כלפי מטה וכלפי מעלה מתוך הכרה וידיעה שכל כך הרבה נפלאות והתרגשויות הם עתידות להתרחש, ותהיה לנו את הזכות לחוות אותם, לחוות את המשהו הגדול הזה שאני מאמין שלשמו והנשמה שלנו יצא לדרכה מהבית הרחוק שלנו אל הקצה הרחוק הרחוק הזה, כשבדרך הנשמה חוצה תהומות אינסופיים של חושך אינסופי, שזה מאוד לא מובן מאליו. זה מעיד על אומץ לב לא מבוטל. אז כן, אז אנחנו בסימן, נקרא לזה, לעמוד על שלנו מול הענן שידע לנסוך בנו הרבה פחד והרבה טשטוש והרבה הפרדה והרבה ניכור ונטישה ומה לא. לעמוד מול הענן הזה ובעצם להבהיר אותו ולפזר את הערפל ולראות את אשר עומד שם, לעמוד מול אשר נמצא שם נכוחה בכל רמח איברנו ושסה גידנו, ולהצהיר, הנני, חד וחלק, הנני. ומילת הקוד, זו הסיסמה שאני מאמין תפתח לנו את שערי האדמה. אני שם דגש פה על שערי האדמה ולא על שערי שמיים. כי לפני שיפתחו לנו שערי שמיים, אנחנו חייבים לפתוח את שערי האדמה. חייבים את הגיבוי של אמא האדמה על כל מה שמשתמע מזה, כבסיס מוצק שנקרא להיכנס בשערים, שערי שמיים. ולכן כשאני היום מתפלל יותר מכל, אני מסתכל למטה על אמא האדמה, אני לא מסתכל למעלה. אל תסתכלו למעלה, אמא לחפש שם יותר. הכל השכה. השכה שהישועה תבוא מלמעלה. ממש לא, היא תבוא מלמטה, היא תבוא מתחת לכפות הרגליים שלנו, היא תבוא מתוך אימא האדמה. מה אנחנו יודעים על אימא האדמה? עד כמה התרחקנו מאימא האדמה? התרחקנו מהטבע. לא רק מהטבע הסובב אותנו, אלא גם מהטבע האמיתי שלנו. מי דאג להרחיק אותנו ולטשטש לנו את ההכרה ואת הידיעה שאנחנו מי שאנחנו? לא שאני מאשים את הכוחות האלה, אבל יחד עם זה, אני לא מוכן לשתף יותר מקום ובעצם לחזור אל דרך הישר, אל הדרך הזה שתחבר אותי יותר מכל, אל הכוח הנשי, אל הכוח שלי עם האדמה, אל הכוח הזה שספג כל כך הרבה מעלומות, ספג כל כך הרבה דיכוי וניצול. אם שמתם לב, כשאדם וחווה גורשו מגן עדן, הם קיבלו שלושה עונשים. האדם קיבל עונש אחד, והאישה קיבלה שני עונשים. וכי למה? למה האישה, במה האישה חטאה יותר?
נאמר שם, בעצב תלדי בנים, זה עונש מסוג אחד. ובהמשך, זה עונש אפילו יותר גבוה, אלישך, תשוקתך, והוא ימשול בך. שרק בעצם מסגיר שהאלוהים, החייזרים, שמופיעים דרך כל הסיפור התנכי, כל כך פחדו מהתדר של המהות של האלה, של האישה, שהם דאגו, מה שנקרא, לרמוס אותה עד חורמה. ממש ככה. תחשבו על זה לרגע, ואם נסתכל מסביב, נראה שבעצם כמעט בכל החברות בעולם, מעמד האישה נמצא בתחתית המדרגה. כמובן יש ארצות ששם זה מודגש יותר מאשר ארצות אחרות, אבל זה לא משנה את פני הדברים. ולכן יותר מכל חשוב לנו היום לראות את כמה שיתפנו פעולה עם הכוח הזכרי והגברי, ועד כמה אנחנו מוכנים לנתב יותר ויותר בהירות וכוחות ותשומת לב להיבט הנשי. וההיבט הנשי זה ההיבט הזה בתוכנו, זה הכל קיים בתוכנו, זה ההיבט הזה שלא מוכן יותר להילחם בשביל להשיג דברים, שלא צריך, שנקרא, לעבוד ולהזיע כדי להשיג דברים, אלא להיות בנוכחות נשית שהיא יודעת למגנט את הדברים אליה והדברים זורמים לעברה ללא מאמץ, פשוט ככה ללא מאמץ. ומאחר והתרגלנו למאמץ הזה, אנחנו מקבלים את זה כלחם חוקנו, אנחנו כבר לא יודעים שיש משהו אחר. ולכן אני מזמין את עצמי וכל מי שמוכן להצטרף אליי ולקחת את הסיכון להאמין שיש משהו אחר, משהו הרבה יותר טוב, משהו שמוכן בעצם לקחת את הסיכון לאבד את הביטחון שבתוכנה הישנה, ובעצם להבטיח לעצמנו עולם שיודע לממש את עצמו מתוך עצמו, ללא מאמץ, ללא עבדות וללא מלחמות, שהביטוי המיידי שלהם זה עין תחת עין. שוב חוזרים לתוכנה, עמוד ענן מייצג את העין תחת עין, זו התוכנה הישנה שגדלנו לתוכה, התבגרנו לתוכה וצמחנו בתוכה והתעצבנו לתוכה, שלימדה אותנו יותר מכל שאם לי לא, אם יש לאחר אז זה על חשבוני, או שאין מספיק לכולם. תוכנה מאוד מסורבלת, מאוד פרימיטיבית וגם מאוד לא אינטליגנטית. אז אני מזמין אותנו ואת כולנו בעצם לא לשתף יותר פעולה עם המקום הזה, ובעצם לפנות מקום לקבל את התוכנות החדשות שיביא אותנו לתור הזהב, יביא אותנו אל השלב הבא בהתפתחות שלנו, שיכניס אותנו בסוד הממד החמישי, או בסוד עץ החיים. כן, פשוט ככה, עץ החיים זה הסוד שהוצפן או נסתר מבינתנו, ונשארנו, או נחלת חלקנו היא להיות עם עץ הדעת, טוב ורע. טוב ורע זה התדר של התת והרש, טוב ורע, תת רש. תת רש זה תדר של תר, תרה, זה תדר של אדמה מצד אחד, אבל היבט מאוד דחוס מההיבט המוגבל שלו, או רש תת, זה מתהפך, התדר רש תת. אם אתם רוצים לקחת את הרשתת לרמות הכי נמוכות שלו, כל מה שצריך זה להוסיף שם נון. אם מוסיפים נון ואתם מורידים אותו לרמות הכי הכי דחוסות שלו, אם אתם רוצים לקבור אותו ולסגור אותו, אז תביאו לשם את הסמך, אז בכלל נעלנו אותו וסגרנו אותו. ומה קיבלנו? קיבלנו את הסמך, רש, תת ונון. אוקיי? זו עוד תוכנה, תוכנה מאוד קשה, שהרבה אנשים נופלים ברשת של התוכנה הזו, תוכנה שנקראת סרטן, שמתוך בורות ומתוך תום לב ומתוך ידיעה, פשוט
נשבים בתוך תעתועים שרק יודעים להוליך שולל ולהוציא אותנו בעצם ממרחב הידיעה שלנו ומרחב האמונה שלנו בעצמנו, ומשתים בנו ומוצאים אותנו לגלות. אכן כן, אנחנו באמת בגלות, ולא משנה כמה טוב לנו או לא טוב לנו, ויש מחיר מאוד גדול לגלות הזו. זה מחיר של כאבים, מחיר של מחלות, מחיר של חוסר סיפוק, ולא משנה מה יש לי ומה אין לי. זה הכרה שאני חסרה. אוקיי? אז כל הדברים האלה אנחנו באמת רוצים לעמוד מול הענן הזה, עמוד הענן הזה, ובאמת להתיישר מולו ולדייק את עצמנו מה באמת חשוב לנו ומה לא חשוב לנו. ויותר מכל להתעדן מול הדרישות שלנו, או יותר נכון להתעדן מול ההכרה מה אני צריכה או מה אני לא צריכה. כי אם נשים לב מקרוב מאוד, אנחנו צריכים כל כך הרבה פחות ממה שהעולם משדר לנו שאנחנו צריכים. ותרבות הצריכה משעבדת אותנו לספק את הצריכה הזו. וכדי לספק את הצריכה הזו, אנחנו צריכים את המשאבים, במקרה הזה, אם זה כזה כסף או דבר שווה ערך לכסף, שמכניס אותם לתוך חרחרה של שעיבוד וחוסר סיפוק שלא יודע לספק את עצמו, ובעצם נתון לחסדי משהו חיצוני שמתאמר בנו. אז די, נכון לנו, די, מספיק לנו עם זה, ואנחנו מוכנים להיכנס בסוד עץ החיים. שזו תעלומה בפני עצמה. אני כבר הרבה שנים מנסה לחקור את מהות עץ החיים. האזכורים של עץ החיים בתנ"ך, בספר הספרים שלנו, שזה ספר קודים, ספר DNA, שהוא מלא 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 בסיפורים, מלא במטאפורות, מלא בשקרים, אבל יש שם גם אמת, אמת אחת שטובה את עצמה דרך כל הסיפורים, ולא פשוט להגיע לאמת הזה, כל כך קל ללכת שבי אחרי השקרים. אבל אם יש שם משהו תובע את עצמו בין המילים, בין השורות, בין הסיפורים, זה אמת שהיא מאוד מאוד מיוחדת, וזו אמת שאני בדרכי שלי מבקש לפענח אותה ולראות את הדברים הרבה מעבר למה שסיפרו לי וממה שמנחיח את עצמו שם על פני השטח כדבר אמיתי. כל התנ"ך הוא מטאפורה אחת גדולה, ש ברוב המקרים היא מספרת לנו את הסיפור ברמה של פשט. אז עץ החיים בתנ"ך, שזה הסוד, אחד הסודות הגדולים ביותר והכי שמורים, שבגינם אדם וחווה המיתולוגיים נענשו כדי שלא יהיה להם את האופציה בכלל להיכנס בסוד עץ החיים, כפי שנאמר שם ספר בראשית פרק ג', אם אני זוכר נכון, ויגרש את האדם וישכן מקדם לגן עדן את הקרובים ואת להט החרב המתהפכת. כל זה כדי לשמור את דרך עץ החיים. אוקיי? אז מי מכם שמוכן לחצות מדבר החיים ולהיכנס בסוד עץ החיים, יבין ומבין ש הכניסה בסוד עץ החיים מבקשת אותנו לדייק את עצמנו מול עצמנו ולדעת לשאול את השאלות הכי מדויקות. חד וחלק, זה הכל מתמצת עצמו בשאלה. איזה שאלה בעצם מהווה את המפתח הגבוה ביותר שיכניס אותי בסוד עץ החיים. אז מה השאלה שלכם? מה אתם שואלים יום יום? איזה שאלה מביאה את עצמו מספיק קדימה כדי בעצם להניע אתכם
אותנו, אותי, כולם, לעשות את מה שאנחנו עושים. במקרה הטוב, אני מודע לשאלה זו או אחרת, אבל בבסיס המהות שלנו נמצאת שאלה שיודעת לייצר את כל הסובב אותי כתשובה. בעצם מה שאמרתי עכשיו, שהחיים הסובבים אותנו, עולם הדרמות, בעצם מהווים תשובה לשאלה מאוד מאוד מסוימת, שאלה מאוד פנימית, שנמצאת בתוך הרבדים הכי פנימיים שלנו. זה אומנות בפני עצמה, לדעת באמת להבין את השאלה, והשאלה בדרכה שלה, יודעת גם להכיל את התשובה. זה מה שיפה בזה. כמו למשל, אם אני שואל את השאלה, מהו שם המשחק, כאשר אני לא אומר לכם שהתשובה נמצאת בתוך השאלה. מהו שם המשחק? אז יכול להיות שיש כמה וכמה תשובות, אבל התשובה שאותי מספקת נכון לעכשיו ונכון להיום, זו התשובה שאומרת שהיא שם המשחק, זה משחק השם. זה המשחק של השם, זה המשחק של השמות, או באופן מדויק יותר, זה המשחק של השין מן. לפחות זו התשובה שאני מקבל מתוך עצמי, כשאני מתקשר את עצמי, שאני לא מבין בדיוק מה זה אומר משחק השם, או משחק השין מן, זה סיפור בפני עצמו. אבל זו התשובה. וכשקיבלתי את התשובה הזו, בדרכי שלי ביקשתי להבין מקרוב יותר את התדר הזה של השין מן. מה זה התדר של השין מן? אז זו דוגמה. או דוגמה לשאלה נוספת, זה מי ברא את אלוהים. אז כשנשאלתי את השאלה הזו, והתלבטתי בשאלה הזו, השכלתי להבין שהתשובה הזו, התשובה לשאלה, היא מי? המם והיוד, המם יוד, ברא את אלוהים. ושלא הבנתי מה זה מם יוד, זה לא אומר שזו לא התשובה. ולרגע הסכמתי לקבל את התשובה הזו כתשובה נכונה, והתחלתי לחקור ולהבין מה זה, מה המשמעות של התדר ממיוד. ומול הממיוד, מה נמצא כקוטב נגדי. אוקיי? זה איזשהו מסע שאני בדרכי שלי, במסע הרוחני שלי, ידע לחוות ולראות דברים באופנים לא כל כך שגרתיים, אבל ללא כל ספק הרשיתי לעצמי לעמוד מול האתגרים האלה ובאמת להמציא את עצמי שם מחדש. אז בואו נזרוק את עצמנו לעוד עוד מקום שמבקש לתת לנו סוד נוסף על מהות עץ החיים. מעבר לידיעה ולעובדה שאם יש משהו שמלווה את הסיפור התנכי כמהות עץ החיים יותר מכל, אני הייתי שם את האצבע על המהות של ארון הברית. הדבר הזה, הכוח הזה, המשהו הזה שמי שנגע בו פשוט נשרף על המקום או נפגע באיזושהי צורה או באיזשהו אופן. וכמובן, זה, את מי שזה מספיק מאתגר ומעניין, זה מעלה הרבה שאלות. מה זה ההזכור הזה של ארון הברית ואיפה זה, איפה זה מתקיים בנו ביום יום. אז אני רוצה לקחת אתכם לספר שמות פרק למד ב' פסוק חף, פסוק 20. יש שם סוד מאוד גדול שאני עכשיו ממש חוקר אותו. והסוד הזה בעצם מספר לנו, הפרק הזה מספר על משה כשהוא ירד מהר סיני
עם לוחות הברית בפעם הראשונה, והעם עסוק בעבודת העגל הזהב. אז מעבר לעובדה שמשה משבר את לוחות הברית, הוא גם עושה משהו מאוד מאוד מוזר, שאני רוצה להקריא לכם את הפסוק הזה, נעשה קצת, ממש בקצת, אני רק רוצה לתת לכם כיוון לחפש את משמעות ומהות עץ החיים. נאמר שמה, ויקח את העגל אשר עשו, וישרוף באש, ויתחן עד אשר דק, וייזר על המים, וישק את בני ישראל. מה בעצם יש לנו כאן? משה בעצם לוקח את העגל הזהב, לוקח את הזהב, שורף אותו באש, טוחן אותו עד דק, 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 אוקיי? אז הוא מפזר אותו על מים, ונותן לבני ישראל לשתות. אם תהיתם ברגע, או בכלל, מה מהות או משמעות המעשה הזה, אני אשמח לשמוע תגובות מהאנשים שאולי נתנו את דעתם על זה וחקרו את זה, כי אני בדרכי שלי יודע היום יותר מכל זמן אחר, להבין את זה ולהסתכל על זה מהיבטים מאוד מאוד מעניינים, ולא רק זה, אלא גם אפילו לשחזר את זה. ואומר, להבין את האלכימיה. יש פה בעצם מעשה של אלכימיה, שמבקש לרמוז לנו באיזשהו אופן על ה... על, על משהו שקיים בתוכנו, או קיים בסביבה שלנו, שהוא יכול בעצם להביא אותנו לרמת תודעה מאוד מאוד גבוהה. אני קורא לזה רמת תודעה שהיא מהסוג החמישי, או שזה מזוהה מאוד עם הממד החמישי. אבל רק לתת לכם רמז, כי אני לא רוצה לפתח יותר מדי את הנושא הזה בשעה הקצרה הזו שאני כאן איתכם, אני בדרכי שלי הבנתי שלכל אלמנט או מינרל בעולם יש חמישה מצבי תודעה. יש את המצב של המוצק, את המצב הנוזלי, את המצב של הגז, את המצב הפלזמי שלו, וגם את המצב אנחנו קוראים לזה ה-M state, או המצב החמישי שלו, מצב תודעה מאוד גבוה, שהוא בעצם מביא את האלקטרונים מסביב לאטום, לספין, לסיבוב מאוד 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 גבוה, שבעצם מבטל את הנוכחות הגשמית של המינרל, ומביא אותו למצב שהוא anti-gravity. פשוט ככה, מביא אותו למצב anti-gravity. תנסו לדמיין שיש לכם בעצם את החומר הזה, ואתם או שותים אותו, כן, שותים אותו, כפי שמשה השקה את בני ישראל, אתם שותים אותו, מה זה בעצם יכול לעשות לכל התאים בגוף שלכם, מה זה יכול לעשות לתודעה שלנו. אז אני יודע מתוך אינטואיציה מאוד מסוימת ומאוד אישית, וגם מתוך חוויה של אנשים שבעצם הגיעו למצב הזה, התודעה הזו, שהם בעצם נמצאים בתוך מהות ובתוך מרקם תדרים כל כך גבוה, שהם נמצאים כמו ברחוף תמידי, כוח הכבידה של כדור הארץ מתבטל, הם נוכחים, ללא כל ספק נוכחים עדיין בגוף, אבל אין יותר אחיזה של הגרביטי על הגוף שלהם, הם מסוגלים לעבור דרך קירות, הם מסוגלים לקרוא מחשבות של אנשים. הם נמצאים בהדהוד עם הסביבה בצורה כל כך הרמונית, ויותר מכל, ומה שמעניין, שהם יכולים להיות
בכל מקום על הכדור, אם הם בוחרים לנייד את עצמם לארץ כזו או אחרת, או לקצה השני של הכדור, הם פשוט יכולים להיות שם עם הגוף, פשוט עם הגוף, מעבירים את הגוף מטמורפוזה או איזשהו תהליך, והם פשוט נמצאים שם. לא צריכים מטוסים ולא צריכים רכבים כאלה או אחרים. זה פשוט להיות בחיבור מאוד טוטלי עם המרכבה שלנו, שיכול להעביר אותנו. ודבר נוסף שבחינתי הוא מופלא לא פחות, זה בעצם שהשתייה של החומר המאוד מסוים הזה בעצם נותן דלק אנרגטי לכל התאים של הגוף, ובעצם מחבר אותם למשאב אנרגטי זמין ותמידי, שבעצם אנחנו לא צריכים לאכול יותר. אולי מדי פעם לשתות מים, אבל גם בכמויות מאוד מאוד מזריות, אבל בטח לא לאכול, כבר לא צריכים יותר אוכל דחוס, שבעצם רק יכול להפריע. מבחינתי זה מופלא, ולא רק זה מופלא, אלא זה גם זמין היום יותר מאי פעם. ולא רק שזה, וזה גם דרך אגב מסביר את מה שנאמר בספר, שוב, ספר בראשית, בואו נלך לשם, פרק ה'. פרק ה' בספר בראשית מדבר על תולדות אדם, ושם נאמר בספר בראשית פרק ה', אני רוצה להקריא לכם. זה ספר תולדות אדם, מדבר שם שבהי אדם 30 ומעט שנה, במילים אחרות 130, ויולד בתמותו כצלמו, הולדת שט, והיו ימי אדם אחרי הולדו את שט, 800 שנה. כן, אדם חי 800 שנה. ולמה? כי היה לו את הסוד של המהות הזו, החומר הזה, הנוזל הזה, איך שלא נקרא לו, שבעצם אפשר לגוף שלו להיות במצב צבירה כל כך גבוה שהוא חי 800 שנה. והבן שלו, שט, שנקרא, כפי שמתעד הספר, חי 800 שנה ושבע שנים, חי יותר מאדם. לא, סליחה. שט חי בעצם 12 שנה ו-900 שנה, כלומר 912 שנה חי חי. ושט הוליד את אנוש, ואנוש חי 900 שנה ו-5 שנים, 905 שנים, אוקיי? ואנוש הוליד את קיינן, וקיינן חי 900 שנה ו-10 שנים. שהוליד את, קיינן הוליד את מהללאל, ומהללאל חי 800 שנה, 95. והסיפור ממשיך לספר לנו שמהללאל הוליד את ירד, וירד חי 900 שנה ו-62. נראה לי שזה הגיל הכי מופלג שהוזכר עד עתה. ואז נולד חנוך. ועל חנוך, להבדיל מכולם, לא נאמר כמה שנים הוא חי, לא נאמר שהוא מת, אלא נאמר על חנוך, והתהלך חנוך את האלוהים בעינינו, כי לקח אותו אלוהים. קיצור, הוא זכה להילקח אל תוך הרקיעים, לתוך ממלכות השמיים. במילים אחרות הוא מסמל את המהות הנצחית שלנו. חנוך הוליד את מתושלח, ומתושלח, כפי שהסיפור מספר, חי 900 שנה, 69 שנים. אני חושב שזה גיל הכי מופלג שמוזכר פה בתנ"ך, 969. זה מופלא, וכמובן מתושלח הוליד את למך, שהוליד את מי הוליד? הוליד את נוח. אוקיי, אז כל אחד בדרכה שלו יעשה עם זה מה שהוא רוצה, אני בוחר להאמין שזה אפשרי, אבל זה לא סתם אפשרי, מה שנקרא, הם ידעו משהו, היה להם איזשהו סוד, סוד שהוא
נסתר מעינינו, והוא בעצם יזדמן רק למי שבאמת מוכן לשאול את השאלות, ומוכן באמת להציב לעצמו את האתגר הזה. אבל היה להם את הסוד הזה, והסוד הזה אפשר לתאים של הגוף שלהם להיות בסינכרוניזציה ובתדר כל כך כל כך גבוה יותר, שאפשר להם לחיות מאות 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 שנים. וזה לא, מבחינתי זה לא רחוק. זה לא רחוק, אנחנו מתקרבים יותר ויותר. אז תזכרו שאחד העונשים, העונש שהבוראים, האלים הבוראים שבראו אותנו, שנקרא, נדמה לי זה מופיע בספר בראשית פרק וב, לא בבב, בפרק אולי ד', הם בעצם גזר על האדם, מה שנקרא, להיות בן על מוות, לא בן על מוות, סליחה, בן מוות, מה שנקרא, הגביל את שנות חייו ל-120 שנה, וזה כתוב שם חד וחלק, בכל ה... בסיפור התנכי. תכף אני אמצא את זה, נדמה לי זה פרק וב, ספר בראשית פרק וב, שם תיעוד מאוד מאוד מעניין. הוא נאמר שם, פרק וב דרך אגב פרק מאוד מעניין, כי הוא גם מדבר על נוכחות של הנפילים. הנפילים היו בארץ. רק רגע, רק שנייה, אני פה מחפש. טוב. פרק וב בעצם אני מסתכל ומדבר על נוח ועל הטבעה ועל בניית הטבעה יותר מכל, שזה גם סימבוליקה מאוד מאוד מעניינת, שבעצם מספרת לנו שכדור הארץ עמד לפני קטסטרופה חסרת תקדים, שבו בעצם הכתבים של כדור הארץ השתנו. אחד ההיבטים המיידיים של ההשתנות הזו הייתה שהשמש זורחת במזרח ושוקעת במערב, מה שהיה בעבר הפוך, שמש זרחה במערב ושקע במזרח, אבל כתוצאה מחילוף הכתבים התהפכו שם היוצרות, ואנחנו נולדנו לתוך מצב שאנחנו מקבלים אותם כמובן מאליו, וזה לא מובן מאליו. אז כמו שלא מובן מאליו שהירח תמיד היה פה, לא מובן מאליו. מי שחוקר מספיק בהיסטוריה של הכדור הזה יודע שהיו תקופות שהירח לא היה פה בכלל, כן, פשוט חד וחלק. וכדי להזכור למקום הזה נלך לספר תהילים פרק עין בית פסוק 5, וכתוב שם, יראוך עם שמש לפני ירח דור דורים. כמובן שהפסוק הזה נתון להרבה פירושים, אבל מי שמוכן לרגע לבטוח לרגע ולהאמין לרגע שיכול להיות מאוד מצב שבו לא היה פה ירח, ולא משנה אם זה נכון או לא נכון, נניח לרגע שזה נכון, אז אני בטוח שזה יפתח לו ערוצי קליטה וערוצים נוספים להבין יותר, מקרוב יותר את הסובב אותנו ואת הקורא אותנו באשר הוא. אז נגענו כאן בהיבט מאוד נקודה של סודת החיים, שאני מחבר אותו לארון הברית וכל ה... טקסיות המלווה אותו. זה סוד שהיה ידוע רק לכהן הגדול ולמשה ולכל המנהיגים למיניהם, וכמובן לאדם וכל השושלת. הסוד הזה עבר בשושלת, שבשלב מסוים הוא פשוט נעלם והלך לאיבוד. אבל היום אנחנו מוכנים, מה שנקרא, להחיות אותו מחדש. אז אני מקווה שבהזדמנות קרובה אני אוכל לשתף אתכם במידע מדויק יותר על מה שקורה בחזית הזו. אז עד הפעם הבאה, ובכלל שנדע ימים שקטים יותר, ימים שבאמת יעזרו לנו להתפקח
מתוך התעתוע שיודע בדרכו שלו לממש את עצמו כדבר הכי אמיתי שסובב אותנו, ולדעת שהתוכנה היום שתשרת אותנו יותר מכל המשך הדרך, זה התוכנה של היה כלא היה, כפי שמשהו נמצא שם וממחיש את עצמו שם והווה שם, הוא גם לא שם. במילים אחרות, כמו שהוא שם, איפה הוא לא שם. ובמילים עוד יותר אחרות, כמו שאני יודע להזדהות ולהיות כזה, כזה או כזה, כי אני מאוד מסוים, אם אני גם יודע, יודע, יודעת להיות, לא להיות יותר במקום הזה. ועד הפעם הבאה, הללויה וכל טוב. כאן עודד מנצורה, נפרד מכם ולהתראות.